נוותר על זה. צחקתי עם אריה, צחקתי עם שתי האריים, גם איתך וגם עם אריה השני, שכנראה בסוף ההרצאה, או כשאני אעלה את זה לאינטרנט, תרדפו אחרי כמה גברים להרביץ לי. אני אתחיל רגע מהספוילר. המצב, כשהתחלתי ככה לעשות איזה מיני מחקר לכיוון של המצגת הזאת בחיים, מי שלא יודע, להכין מצגת של יש פה הרבה מרצים. אז להכין מצגת של 4 שעות, לוקח לי שעה. להכין מצגת של 15 דקות, אלו הפעלתי את השעון, לוקח 8 שעות. בסדר? כי אז אתה אומר, מה, אני רוצה לבוא עם הדברים הכי מעניינים שיכולים להיות. הפעלתי שעון, רינת, שאני לא אסתבך איתך. אז התחלתי מאוד אופטימי, סיימתי פחות אופטימי, אם אפשר להגיד. כי כשבאמת מסתכלים, והייתה לי הרצאה כזאת בכנס השנתי של 2022, והראיתי שם נתון, מה שהצחיק אותי שהיה בוויכוח מאחד הפורומים של אנשים, על מאיפה הבאתי את הנתון, ואף אחד לא שלחה לי הודעה לשאול אותי שזה יפה, אבל תכף אני רגע מאיפה הנתונים. ואני רוצה רגע להעמם אתכם בשאלה שתפתיע פה את כולכם. יש, לפי הסקר האחרון, 3,309 חברות ונדורים. ונדורים, יצרנים בעולם הסייבר. בכמה מהם יש מנכ"ליות? קדימה. לא אמרתי, בכמה מהם יש מנכ"ליות בעולם, וכמה יש בישראל? עדן. נו, מה את אומרת? את קרובה, קרובה. מי עוד? מי אמר? בדיוק. את הצצת במצגת, נראה לי. אבל לא משנה. תראו, כשראיתי את זה, הייתי עמום. אמרתי, רגע, זה לא נתפסתי הדבר הזה. 2%. בדיוק מה שהוא אמר. צודק לחלוטין. אמרתי, לא יכול להיות, הלכתי ובדקתי את זה בעוד מקור. אז במקור אחד מצאתי 4 CEO בישראל. כן, תכף תראו את כמות החברות שיש בישראל, זה לא הגיוני לחלוטין. זה מצחיק, מה, אני הייתי בוכה. הלאה. ואז, לא, לא, זה המקור של ה... הוא בא אחר כך. ואחר כך אמרתי, לא יכול להיות, לא הגיוני. הלכתי וחפרתי עוד איזה שעה, ואשכרה מצאתי את השמות של 6 CEO שנמצאות בישראל, השמות שלהם רשומות פה. בסדר? 6, סליחה. זה... תבגרות בלשון סיימתי, מאז שכחתי את זה. ויש פה משהו שהוא לא הגיוני. יש 3,000 חברות, 3,309 חברות סייבר בעולם. בארצות הברית 1,500, בישראל 350 פעילות פחות או יותר, לפחות זה בבדיקה האחרונה, שתכף אני אראה לכם מאיפה הבאתי את הנתונים, וב-UK 320, אלו באמת המובילות בעולם במקומות הראשונים. יש 18 קטגוריות, המיפוי הזה 18 קטגוריות, יש מיפויים שאפילו כוללים 50 מיפויים של תת קטגוריות של מוצרים בתוך עולמות הסייבר. יש פחות או יותר 30,000 מוצרים בעולם הסייבר, 5.6 מיליון אנשים עובדים בתחום, יש מקורות אחרים שמדברים על 4.7, גם את זה אני אראה רגע בהמשך. בארצות הברית יש זה פחות או יותר סדר גודל של 11% נשים בארצות הברית, בישראל קשה למצוא את הנתון הזה, ורק 72 CEO. מה אנחנו מפספסים? משהו פה לא מסתדר לא מסתדר בדבר הזה. כלומר, רק על השקף הזה לקח לי איזה שעה לחשוב, פתרון, מצטער, אין לי. יש שם בקטע נתון כמה CEOs בחברות טכנולוגיות לא... זה דווקא לא חיפשתי, אבל זה מעניין קובי, אבל את זה לא חיפשתי. את זה הראיתי בסוף שנה. הלכתי ממש, חיפשתי בתוך, הלכתי, מעניין אותי ספציפית, רק ונדורים בתחום סייבר סקיורטי. סייבר סקיורטי להגדרתו, זה הבטחת מידע, הגנת הפרטיות, ניהול סיכונים והגנת סייבר. זה ממש בארבע קטגוריות האלה. את זה הראיתי בשנה שעברה, יש בישראל, היה ירידה משמעותית בכמות אנשים בתחום ה-IT. אם אנחנו פחות או יותר הולכים לממוצעים, אז הלכתי וחפרתי ככה עוד טיפה, עוד יותר, פורסם בדצמבר האחרון את הדוח של רשות החדשנות על נשים בהייטק, בצבא, בצהל, רק 23% נשים, רק 13 מתוכם הם בתפקידים טכנולוגיים, כאילו מה שאנחנו קוראים לזה ארטקורד, המתכנתות, סלש תקיפה, סייבר התקפי, סייבר הגנתי, עצוב,
למה? למה אני דווקא מצביע על הנתון הזה כבעייתי ביותר? כי הם אחר כך נכנסות, אלו המקצועות הכי מבוקשים אחר כך להיכנס לתעשייה. זה כאילו ממש מסביר לנו מה קורה בהמשך הדרך. שתי דברים שהיו מאוד עצובים לגלות. אחד, לא רק שכמות הנשים בשלושה העשורים האחרונים לא עולה, היא בירידה. בסדר? במקום שיהיה יותר נשים בענף הסייבר, זה בירידה. בסדר? רק בשנה האחרונה, וזה לא רק בגלל הקורונה, היה פער של 6,200 נשים הצטרפו לתעשייה בשנת 2022, וכמה? פי 7 יותר גברים. זה מטורף הדבר הזה, רגע, שאתה מנסה רגע להבין את המספרים. יש שתי דברים שמאוד ככה בלטו בהרבה מהמקורות. אחד, שאין גדילה, תקועים במקום, הולכים לאחור. והדבר השני, שיש כל מיני תפיסות שגויות בקרב נשים, שמונע מהם לא להיכנס לענף. אני אדבר על זה אחר כך כשנדבר בפאנל, הכנתי על זה ככה, ממש שאלות באמת עניין לחקור, אבל חלק מהדברים היה שמראש מפלים נשים מגדרית, ומשלמים להם פחות מזכורת, המזכורת שלהם היא פחות גבוהה בענף הזה, שזה ממש תפיסה, בין אם זה נכון או לא, אני לא נכנס לזה כרגע, שהמקצוע מאוד מאוד קשה, עובדים בלילות, עובדים בימים, מתקשרים אליך באמצע הלילה, מקפיצים אותך וכדומה. איזון בית עבודה, שאיכשהו תמיד כשמדברים על זה, רק שאשתי לא תשמע, תמיד מדברים בהקשר של נשים, אף פעם לא בהקשר של גברים. והיעדר משמעות, שזה גם כן חזר בהרבה מקורות שקראתי עליהם, שנשים קצת בורחות מהתחום, כי נראה להם שהתחום הוא לא בעל משמעות. בתור אחד שעובד במקצוע הזה, ג'קי יכול להעיד בעצמו, אני לא חושב שיש תחום שיש בו יותר משמעות, שבו אתה יודע כמה הידע שלך מציל את הלקוח לפעמים, מציל חברות, כן, מפשיטת רגל, בגלל עצה טובה, שזה אחד התחומים הכי בעלי משמעות שאתה יכול לבקש. אמרתי, טוב, בוא נסתכל רגע טיפה בדוח, כמה באמת מקימים חברות, שזה עוד נתון שהיה קצת עצוב. בסביבות 11 שנה, מתוך 800 חברות שהקימו בישראל, רק ב-50 מהם עמדו בראשם נשים יזמיות. כלומר, גם בתחום של היוזמה, משום מהם לא נמצאות שם. הכל בהקשר, פה הלכתי וחיפשתי ממש טכנולוגיה. בסדר? כי רק drill down לסייבר, זה כבר היה יותר קשה למצוא. אז היה הרבה כמובן עצות. רגע, זה קצת מאתגר, כי אני לא רואה את המצגת, אני גם לא זוכר את הכל בעל פה, אבל היה הרבה עצות, מה צריך לעשות. הסללה הפוכה, כן? לעשות אנטי-הסללה, כדי לקחת כמה שיותר נשים צעירות. יש פה איזה ילדונת אחת, עשי שלום, את רואה, היה טעות להגיד לי שלום לפני. בכיתה י' ראתה את הכנס, והגיע. מדהים, באמת, לא יודע איך קוראים לך? מיטל, מדהים, אני מקנה. אני מוכן, אני ושתי מוכנים לאמץ אותך היום. אין, איפה תראה, וזה רק אחת. איפה עכשיו שכל העולם היה צריך להיות במקום הזה? אין. בסדר, נדבר אחר כך על הסיבות למה. אז יש פה הרבה הרבה עצות, אבל אני לא מקבל אף אחד מהעצות פה. בסדר? כי לקבל את העצות האלו, והן עצות נהדרות, זה נקרא להפיל את האחריות על אחרים. במקום שאם את כבר בתחום, האחריות להביא עוד נשים לתחום, הם באחריות של מי שכבר נמצא בתחום. בסדר? אז דוגמה, אני יכול להעיד על עצמי, יש פה, טלי יכולה להגיד שלום, זה אסור לבוא בשורה ראשונה. בסדר? כמה אני נלחם על כל סטודנטית שנמצאת בכיתה, כדי שבסוף בסוף הקורס, בין אם זה קורס אקדמי או תואר אקדמי, או בין אם זה קורס מקצועי, שתעבוד בענף הסייבר, לא משנה לי במה. קודם כל שתתחיל לעבוד בתחום. בסדר? זה ממש מלחמה שצריכים לעשות. רגע, לא זז קדימה, לא זז אחורה. רגע, נראה. טוב, אז מה אנחנו מפסידים? רגע, תמיד תביא את הקליקר שלך. לא עובד הקליקר, רגע. אז רגע, חילוץ לאחור. נראה אם עכשיו יעבוד. טוב, יופי. אז מה אנחנו מפסידים? בסדר? שזה היה החלק הכי קשה במצגת. אז הלכתי ושאלתי, סליחה תהילה, אני מבקש,
לא לקטול אותי, שלחתי ששאלתי גם את הצ'אט, GTP, אבל מצאתי כמה דברים מאוד מגניבים. אז מצאתי סקר אחד מעודכן, שמדבר שכוח העבודה בארצות הברית, 49% ממנו הוא נשים, ורק 26% ממנו זה בתחום הטכנולוגיה, לא סייבר. מצאתי סקר אחר, הוא טיפה יותר ישן, שמדבר שכוח העבודה בארצות הברית הוא 50% נשים, זה בסדר, זה קרוב, אבל רק 11% מהם זה בתחום הסייבר, לא טכנולוגיה, כבר שם היה דריל דאון לסייבר. מצאתי סקר אחר, שאני אראה אותו רגע בהמשך, הוא בנקודות המעודדות, שהוא מדבר על זה שעד שנת 2025, יש 30% נשים מכלל תעשיית ה-IT בארצות הברית בתחום הסייבר. בסדר? כלומר, יש ממש דברים די שונים בין סקר לסקר, חלקם זה סקרים של גופי מחקר, וחלקם זה גופים, לדוגמה, גופי מחקר, כמו לדוגמה, IC בריבוע, שהוא גוף שמנהל קורסים והסמכות מקצועיות, אין לו אינטרס לבוא ולשנות, אבל גם שם רואים כל מיני דברים שהם שונים, לדוגמה, בין סקרים. זה היה ממש מאתגר לנסות רגע להבין. אז מה אנחנו מפסידים? בסדר, וניסיתי לתמצאת את זה לדברים שחזרו על עצמם הכי הרבה פעמים, זה לקח בסביבות הכמה שעות הטובות, קראתי איזה 20-30 מאמרים שונים, וניסיתי למצוא את המשותף. אז אחד, זה דבר חזר על עצמו בכל המקומות, אם אתה רוצה לעודד חדשנות ויצירתיות בצוות, וחשיבה, תמיד אומרים מחוץ לקופסה, האמת שזו חשיבה בתוך הקופסה, אבל אם אתה רוצה לעודד חשיבה אחרת, שלא תעבוד באותם שטנצים שהיו חשובים, שהיו רגילים כל הזמן, ומי שמכיר את עולם הסייבר, עולם הסייבר משתנה ברמה יומית, אתה חייב גיוון בתוך הצוות, ונשים יודעות להביא את הגיוון הזה, גם ברמה של פתרון בעיות, גם תכנון פרויקטים, גם זיהוי בעיות, גם פיתוח מוצרים ושירותים בגישה אמפתית, שזה משהו שהוא מאוד מאוד חסר גם בתעשייה שלנו, לאמץ טכנולוגיות חדשות, אתם תראו שזה עוד היבט מאוד מעניין, תחום של הכשרה מקצועית והתייעלות בביצוע המשימות. אני בודק את הזמנים, יש לי עוד 5 דקות. כיוון מגדרי, אני מפחד ממנה, היא גם המתרגלת שלי, אני לא מתעסק איתה. לא מעצבן מה שנקרא. עוד נתון שחזר על עצמו, יש סקר מאוד מפורסם שנקרא סקר הדירקטוריות. מתברר שיש חברות בארצות הברית שממש שינו את ההנחיות שמחייבים, כן? לא כהמלצה, שמחייבים שיהיה אחוז מסוים בכל דירקטוריון, אחוז של נשים. סיבה? למה? כי הם, מה הם יותר טובות? הם יותר שקולות בקבלת החלטות. הם יותר שקולות בקבלת החלטות. אמיתי לחלוטין, זה דברים אמיתיים שרשמו שם. לא משהו שאני כתבתי. הן יותר שקולות בקבלת החלטות, והן יותר שקולות בראייה של לראות תוצאות לטווח ארוך. בסדר? אז זה בהחלט לא מפתיע, כשאתה אומר את זה לאישה, כשאתה אומר את זה לגבר, הוא כנראה לא חשב על זה. עוד דבר, שאני לא אוהב את הביטוי הזה, כישורים רכים, זה נקרא באנגלית soft skill, זה בעיניי ביטוי פסול, היו צריכים לקרוא לזה כישורים אנושיים. נשים, וזה אני יכול להעיד במסגרת עבודתי במהלך השנה וחצי האחרונות, נשים מביאות לעבודה את הנושא הזה של כישורים רכים, כן, או כישורים אנושיים, שכל כך חסרה בחברה גברית, וממש מצאו בצוותים מסוימים, שעצם זה שנכנסו נשים לצוות, הם עזרו לשפר את כל השיתוף פעולה בכל הארגון. כלומר, לשפר את השיתוף פעולה של הצוות עם צוותים אחרים גלובלי בתוך הארגון. רק כתוצאה מגיוון של צוותים שיש שם צוותים מעורבים גברים נשים. עוד דבר שגם כן מאוד הפתיע אותי וחזר בכל מיני צורות. נתון אחד שממש, ג'קי ממש יאהב את זה, מתברר שיש נקרא לזה אירועי הבטחת מידע, שגברים מסתכלים עליהם ובוחרים להתעלם מהם, או שהם לא מבינים את הבעיה, ונשים אשכרה מסתכלות כמו קליידוסקופ, הן רואות משהו אחר, והן ממש מצליחות לזהות אירועי הבטחת מידע, כן, וממש בדקו את זה, שאני אשלח את הסקר, זה היה ממש מפתיע, לא מפתיע, זה היה מרתק לקרוא את זה, שהם זיהו התקפות שגברים נטו להתעלם מהם. זה אחד. דבר שני, וגם על זה יש משהו שהוא מאוד מעניין, אין לי זמן לדבר על זה, אז אני לא ארחיב על זה. נשים מסתכלות על טכנולוגיה באופן אחר,
ככה שהם לוקחות טכנולוגיה קיימת, והם מוצאים לטכנולוגיה הקיימת שימושים אחרים שלא חשבו עליהם בהתחלה, כשהמציאו אותם גברים. כלומר, כשהגברים המציאו את אותם טכנולוגיה, כשנשים התחילו להשתמש באותם טכנולוגיה, הם מצאו שימושים אחרים, כן, הרבה יותר מורחבים ממה שמי שהמציא את הטכנולוגיה חשב עליה. בסדר? דבר, עוד שתי נושאים אחרונים. אחד זה סוכנות אמפתיה. טכנולוגיה משמשת את כולם. אין היום מישהו שאפשר להפריד אותו מהטלפון. אבל מי ש... יש לי חברה טובה שקוראים לה יאלי אדמתי, מדברת על זה בעולם הרפואה. בסדר? היא מדברת על זה, על המהפכה שהשנים האחרונות, על עולם הרפואה לנשים, כי תמיד את כל הניסויים עשו על גברים, ורוב המחקר מבוצע על גברים, ולכן התרופות עובדות באחוז הרבה פחות טוב על, גבר... על נשים מאשר על גברים. והיום יש את המהפכה הזאת. מתברר שגם בטכנולוגיה זה ככה. כלומר, רוב מי שבונה את הטכנולוגיה זה גברים, הם חושבים בראייה של גברים, וזה לא מספיק אמפתי, במיוחד גם לא כלפי אוכלוסיות, זה לא קשור לנשים. הן פשוט יודעות לחשוב גם כלפי אוכלוסיות שהן, איך נקרא להן, בעלי אוריונות נמוכה, אוריונות טכנולוגית נמוכה. בסדר? וכשאתה מכניס נשים לצוותי פיתוח, אתה מקבל ערך אדיר, שבו אתה מנגיש את הטכנולוגיה להרבה יותר אנשים, גם בענף הסייבר. ודבר אחרון, שזה הכי מעצבן ומקומם. כל הסקרים, אין סקר אחד שלא דיבר על מה, צ'קי, מה כולם, על מה כולם מדברים, שמה? שחסרים אנשים בענף, מחסור באנשים. אז יש סקר של ISC בריבוע, שמדבר על זה, שבשנת 2022, הלכתי, בדקתי את הסקר האחרון, לשנייה אני אראה לכם, חסרים 2.4 מיליון אנשים בעולם. הצפי הוא שעד סוף שנת 2024 היו חסרים 4 מיליון אנשים. בישראל דיברו ב-2018 על 10K, והיום פחות או יותר הערכות זה 14,000 אנשים ונשים במקצועות טכניים. אנשי סוק, סיסטואים, הכל. הלכתי ממש על ה... מה שהלכתי וחקרתי, אספתי את המספרים לכיוונים האלו, מייעוץ בתחום אבטחת מידע, ועד אבטחת מידע אופרטיבי. ועכשיו נשאלת השאלה, איפה אנשים? כלומר, 14,000 אנשים חסרים, למה לא להוריד את האלף? והנה, אתה סוגר את הפער הזה שנמצא פה בישראל. אז קצת חדשות טובות, כי בכל זאת הייתי חייב לסיים עם קצת משהו אופטימי, אז ה-ISC בריבוע דיברו על 4.6 מיליון אנשים שעובדים במקצוע, 3.4 חסרים, תסתכלו רגע על הנתון הזה, קשה לקרוא אותו, די בחמישייה הפותחת, בארגונים הגדולים ביותר שכוללים למעלה מ-10,000 עובדים, הם מבינים היום, קשה לראות 57%, מבינים שהתשובה תהיה בכיוון מגדרי. כלומר, הם מבינים שהם צריכים לפתח את הנשים שיעסקו במקצועות הסייבר, לא רואים את זה באדום, חבל, וזה, אני חושב שזה בשורה אחת טובה. עוד בשורה טובה, ובזה אני אסיים, כמעט אני אסיים, רגע. בסקר המאוד מפתיע הזה, הוא דיבר על זה שעד שנת 2025, בארצות הברית 30% מתעשיית הסייבר יהיו נשים. אני לא יודע מאיפה הוא הביא את הנתונים, זה בכל זאת היה זה 100 ומשהו עמודים, אני מקווה מאוד שהוא צדק, אני מקווה שהמגמה הזאת תהיה זהה גם בישראל. תראו, אני רוצה רגע לסכם במשהו שהוא בעיניי חשוב, ואני מדבר על זה, אין מצגת, כולל במצגת בכנס השנתי, דיברתי עם אותו שקף בדיוק. מה שלא רואים, לא קיים. זה מופיע, זה שורה מספר ילדים, מי שלא מכיר. כשאתה לא רואה נשים עומדות בכנסים ומדברות סייבר, מה נראה לך? שאין נשים בענף הסייבר. וזה דרך אגב המטרה של הכנס. להראות שהנה, לא כזה קשה לעשות כנס שכולו על טהרת הנשים, חוץ ממני שאני קצת חריג. ואני רוצה להגיד תודה, עירי תגידי שלום, שהיא חברת נשיאות, תמי ראיתי אותה גם, איפה היא נעלמה לי, תמי תגידי שלום, ואירי סיגיאר שעוד לא? בדרך. אז תראו, בלשכה לטכנולוגיות המידע, את זה יורם לא הזכיר, יש 18 חברי נשיאות, כמה נשים? 9. ותשע, סליחה, בסוף אני אלמד. ב-27 לשלישי, בסדר, התקבלה החלטה, יורם, עשית לי את היום, לא רק לי, התקבלה החלטה, בפה אחד, בנשיאות, שאין כזה דבר,
אין, לא יהיה שום כנס של הלשכה, אם לא עומדים במפתח של מינימום נשים דוברות, לא מנחות. בסדר? אני חושב. זה החלטה שאלי, תודה רבה, אלי תמך וכל חברי הנשיאות, ואני חושב שזה אחד הדברים שאם גופים אחרים שפועלים בתחומים האלו של הייטק וטכנולוגיה יאמצו את זה, אנחנו בהחלט נהיה במקום אחר לגמרי. תודה לכל המרצות הנהדרות, ואחריי רינת. יאללה, תודה רבה.